זה כואב. עכשיו תראי, יש פה שני דברים. יש, אני לא רוצה שיחאב לי, ויש, אני מאמין שאם זה יחאב לי זה רע. בסדר? עכשיו, אני לא רוצה שיחאב לי, נגיד שזה מחויב. אני לא רוצה שיחאב לי ואני לא יכול להתנגד לזה. אוקיי, זה נשאר. השאלה היא, מה עם האמונות שאתה מלביש על זה? מה עם הפחדים שאתה מלביש על זה? מה עם התסכול שאתה מלביש על זה? מה עם זה ש... שבן אדם נחווה מהאש? נגיד, בן אדם מכניס את האש, והוא צועק. את חושבת שהוא צועק רק בגלל הכאב של האש? הוא לוקח את כל הצרות שיש בעולם, והוא עכשיו צועק בשביל כל מה שיש לו בחיים. זה, ככה זה עובד. צועק כי הוא, נגיד, כי יש לו אמונה שלא אמור לכאוב. לא, לא, אני אסביר, לא. בן אדם בהלוויה. בוכה, אני לא בוכה על זה שמת. לא, זה שהוא יעמוד בעתיד. הוא בוכה על הרבה דברים. הוא בוכה על זה שרע לו בחיים. הוא פשוט מצא הזדמנות לבכות. לא ראית, יש הזדמנות לבכות. מה אני בא לומר? שכבר מכניס את היד לאש והוא צועק, נגיד. דרך אגב, נגיד שבן אדם מכניס את היד לאש, לא כולם צועקים. זאת אומרת, יש אחד שצועק קצת ויש אחד שעושה היסטריה. רגע, למה קרה? מה ההבדל? כי הוא היה בהיסטריה כבר קודם, ועכשיו הוא רק מצא דרך לבטא את זה. זה הסיפור. ואת זה צריך לנקות. זאת אומרת, תחזור לדיפולט שלך. תחזור למה שמחויב, לא למה שפיתחת משם. אחר כך, אתה רוצה לצעוק, תצעק, אבל זה כבר חלק מהמשחק. אבל לא מתוך שאתה... מבינה מה אני רוצה לומר? כן, אתה משפיע שאני מבינה. כן, אבל אל תשאר אותי מה אני מבינה. אז אם, תשאר אותי אותך, מה את מבינה? זה כבר חרדה. אם היא לא רוצה, אני אשתהיה כדי... את לא רוצה מה מבינה? טוב, בוא נניח שאת לא מבינה שום דבר. בסדר, מה אכפת לך? יאללה, מה אתה הבנת? אני, שיש לבן אדם תלות מסוימת במשהו, וכשהוא יודע בעצמו בפנים שאני לא צריך לפתח את התלות הזאת, יש לבן אדם הרי תלות מסוימת במשהו, כמו שאמרת לי קודם לאורך כל השיעור, יש לך נקודה שאנחנו מצויים בה, ממתי שהבאנו לעולם הזה כבר, אנחנו נכנסנו למנגנון של טוב ורע. ברגע שאנחנו לא רוצים להיכנס לעניין של טוב ורע, אלא אנחנו צריכים להיכנס לרצון הקודם, שאנחנו... להוסיף אותו. להוסיף אותו. אוקיי. אין עניין כזה של טוב ורע, אין הפרדה, אלא הכל אחד, באמת גם... זה לא רק טוב ורע, זה גם אחד. זה לא רק משנה, זה גם שווה. כאילו זה לא, אני אוהבת את עצמי רק אם אני עם ההוא, אני אוהבת את עצמי בכל מקרה, וגם אני רוצה את ההוא ולא את ההוא. ואז זה כאילו אבא בריאה. נכון, זה... אבל בתכלס יוצא שאתה נתן לנו את הכלי לעבוד עם עצמנו. אני אתן לך עוד פרספקטיבה שתתבונן ו... אז כאילו זה עבודה עצמית. נכון, על ידי התבוננות, ואיך אתה עושה? אתה שואל, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? למה אני חושבת, למה אני מכורה? ואז אתה מתבונן פנימה, ואז אתה מגלה שאתה טוב איך שאתה תמיד בכל מקרה. רק כשאתה טוב איך שאתה תמיד בכל מקרה, אז השתחררת, ואתה לא אובססיבי לשום דבר, ולא מפחד לשום דבר. ועכשיו בזמנך הפנוי, תכיר, תרצה, וכו' וכו'. שאלות על זה? נכון, מה שאמרת עכשיו בזה, זה מסקנה שצריכים להגיע אליה, שגם אם אתה מפסיד את הטוב, אתה שווה... היחסי. היחסי, אתה שווה ואתה טוב, ואתה מתקיים טוב, וטוב לך גם בלעדי, ותמיד תמצא משהו אחר שהוא שווה, או משהו... אתה צריך להגיע למצב שגם הדבר הכי גרוע בך הוא טוב לך. ואם הדבר הכי גרוע בך טוב לך, אז אתה לא תלוי בשום דבר. טוב, שאלות על אין, תדבר, תוסיף. כשהיא דיברה, ואז הבנתי כאילו משהו בעצמי, שכאילו, אם אתה אומר איזה סוג של אמונה מסוים, נניח אמרת איזה משהו. כאילו, אם אתה עדיין... אם אתה אומר את זה וזה לא מספק אותך, אז כנראה שזה לא... הספסתי את עצמי. הוא בא להגיד שאם אתה לא מאושר, זה סימן שאתה לא מאושר. לא, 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 לא. זה בסוף מה שאמרת. אני אומר, אתה מערך לי לגמרי. טוב. תגיד שדיברנו על זה. רגע, אנחנו מדברים איתו עכשיו, חברים איתו. כן. אני רוצה לשאול. עוד כמה דקות.